שעשועון האותיות עם ורדינון וחבובי. האות היי. שלום ילדים וילדות, וברוכים הבאים לשעשועון האותיות. קוראים לי ג'ון, ואני עליתי לארץ ישראל מאמריקה כדי ללמוד עברית. החברים שלי, ורדינון וחבובי, יעזרו לי ללמוד אותיות במילים חדשות. בצד הימני נמצא חבובי. היי, שלום ילדים, זה אני חבובי, שלום. ובצד השמאלי נמצא ורדינון. מה זה? איפה ורדינון? מה זה, למה הוא לא הגיע לשעשועון? איפה הוא? חבובי, אולי בינתיים נגריל את האות הנבחרת? והאות שעלתה בהגרלה היא האות היי. הגעתי חברים, סליחה על האיחור. הנה אתה, ורדיצנון. מה? ממש לא, קוראים לי ורדינון. אבל איפה היית? למה איחרת? סליחה חברים על האיחור, אני פשוט הייתי בהצגה. בהצגה ורדינון ביער הירוק. זו הצגה שבה אני מופיע, והיא הצגה ממש ממש מצחיקה וממש כיפית. רגע ורדינון, היום עלתה בגורל האות היי. האות היי? כן, כן, האות היי. ולמה אתה מאחר? אתה יודע שהמילה הצגה מתחילה באות היי? הצגה. ואני אתמול הייתי בהופעה. רגע, חבובי, חבובי, רגע, רגע, רגע. אמרת הופעה, נכון? אתה היית בהופעה. גם המילה הופעה מתחילה באות היי. הופעה, להופיע מול ילדים. טוב, חבובי, חבובי, אני חושב שאפשר כבר להתחיל במשחק. להתחיל בתחרות. עשינו הגרלה, והאות שנבחרה בהגרלה היא האות היי. רגע, רגע, לפני שמתחילים, רגע. גם המילה הגרלה מתחילה באות היי. הגרלה. ורדינון, אולי נתחיל כבר במשחק? אני אלמד אתכם את כללי המשחק. אני אשאל אתכם שאלה שהתשובה שלה מתחילה באות הנבחרת. הראשון שיענה את התשובה המתאימה יקבל נקודה. אני בטוח אנצח, זה קלה קלוטה. מה? תפסיק כבר עם השטויות שלך חבובי, נו באמת. המנצח יהיה זה שיצבור את כמות הנקודות הגדולה ביותר בסיום כל השאלות. טוב, מוכנים להתחיל? אני מוכן. גם אני מוכן. שאלה ראשונה. איזו עיר בישראל מתחילה באות היי? איזו עיר בישראל מתחילה באות היי? נו, וואי, זה ממש קשה. איזו עיר, נו. שכחתי, איזו עיר? הרצליה! העיר הרצליה מתחילה באות היי. הרצליה! גם אני רציתי להגיד הרצליה. אבל אני עניתי קודם, אז יש לי נקודה. מה אתה שמח? תיזהר שלא תהפוך להיות קרח. כל הכבוד ורדינון, קיבלת נקודה. אתה יודע ורדינון, בהרצליה יש הר מאוד מאוד גבוה. רגע רגע חבובי, המילה הר מתחילה באות היי. ופעם ראיתי הליקופטר שטס מעל ההר. וגם המילה הליקופטר מתחילה באות היי. הר, הליקופטר. שאלה הבאה. תנו לי שם של חיה שמתחילה באות היי. אני יודע, אני יודע. רגע, רגע, רגע. אני יודע, אני יודע את זה, אני יודע את זה, אני יודע את זה. היפופוטם. היפופוטם? הוא קרא לי היפופוטם? חבובי, אתה קראת לי היפופוטם?
מה פתאום? אתה לא היפופוטם, אתה ורדיצנון. היפופוטם זו חיה שמתחילה באות היי. היפופוטם. כל הכבוד חבובי, יש לך נקודה? יש, קיבלתי נקודה. השאלה הבאה, תנו לי שם של משהו דומם שמתחיל באות היי. רגע, אבל מה זה דומם? אני אסביר לך, דומם זה משהו שהוא לא זז, הוא לא חי, הוא לא צומח, הוא דומם, הוא לא זז. ניתן לך דוגמה, למשל, הגה. הגה של מכונית, זה דומם, זה לא זז. רגע, הגה. הגה זה דומם שמתחיל באות היי. הגה. כל הכבוד, ורדינון. קיבלת נקודה. יש. השאלה הבאה. תנו לי שם של משהו שצומח, שמתחיל באות היי. משהו שצומח באות היי. משהו שצומח באות היי. אני יודע. הדס. הדס. כל הכבוד, חבובי. יש לך נקודה. יש. איזה כיף לי. טוב, מצב הנקודות הוא שתי נקודות לוורדינון ושתי נקודות לחבובי. בשאלה הבאה, כל אחד יצטרך בתור לתת שם של ילד או ילדה שמתחילים באות הנבחרת. מי שייתן הכי הרבה שמות יקבל נקודה. קלה קלוטה! תיזהר שלא תחטוף בראש בלוטה! מה? חבובי, תפסיק עם השטויות שלך, נו! מוכנים להתחיל? אני מוכן. ואתה, ורדינון? אני מוכן. הרצל! הראל! הדס. הילה. הודיה. רגע, איזה עוד שם של ילד או ילדה יש באות היי? ילדים, תעזרו לי. איזה שם של ילד או ילדה יש באות היי? נו, הזמן נגמר, נו. נגמר הזמן. אוף. כל הכבוד, חבובי. יש לך נקודה. מצב הנקודות הוא שתי נקודות לוורדינון ושלוש נקודות לחבובי. מה שאומר שהמנצח הוא חבובי! יש, ניצחתי! ניצחתי את ורדינון, יש, ניצחתי! יוהו! ועכשיו המתנה למנצח. יש, גם קיבלתי מתנה. אני אוהב מתנות. יואו, זכיתי בהפלגה! איזה כיף! להפליג בספינה, באונייה? וואו, זה בטח צריך להיות טיול ממש ממש כיף! להפליג בספינה או באונייה? רגע, אבל את מי אני אקח איתי לטיול בהפלגה? את מי? מה? אותי, חבובי, אותי! נכון מאוד, אני אקח אותך איתי. וכל הטיול בהפלגה אני אקרא לך ורדיצנון! ורדיצנון! חבובי, די כבר! חבובי! אמרתי לך, קוראים לי ורדינון! השם שלי הוא ורדינון! אז חברים שלי, סיימתם בהצלחה את האות? אתם כבר אלופים ואתם יכולים להמשיך לאות הבאה. אבל זה כבר יקרה בפעם הבאה. אבל לפני שנפרדים, אני רוצה לספר לכם על ספר ממש ממש מיוחד שיעזור לכם גם בראשית הקריאה וגם ללמוד את כל האותיות. קוראים לספר חנות האותיות של ורדינון. כל הפרטים נמצאים כאן. אז אתם אלופים וניפגש באות הבאה. ביי! חוגגים יום הולדת? מזל טוב! אם אתם רוצים לחגוג יום הולדת עם ורדינון, הפעלה ממש ממש מצחיקה, צבעונית ומיוחדת, שכל החברים שלכם ממש יאהבו. הפעלה כמו שילדים באמת אוהבים. אז אם אתם רוצים לחגוג יום הולדת עם ורדינון, תקראו להורים ותבקשו מהם יום הולדת עם ורדינון.
כל הפרטים רשומים כאן. השם שלי הוא ורדינון, השם שלי הוא ורדינון.